I'm in Petah Tikva, in a school called Shapira. I'm assuming it's after, named after my great-grandfather, who was one of the founding fathers and defenders. Petah Tikva was a very small, the only word I would call Moshava would be, settlement has a very clear political connotation, which I wouldn't say. But it was a small farming community, and they had lands, and I found myself, after I had been disconnected from the family through money matters, because money matters more than me, I find myself really feeling pain when I walk down the street, imagining my great-grandfather who was used to be settling disputes between people. He was a peacemaker. And I wonder what he would have had to say to my elderly siblings who went into the bank and just emptied our parents' safe because they could, because my mother gave my brother power to do so, trusting him to divide things by three. I wonder what they would say to these thieving family. And I will say it in Hebrew. אני ברחוב שפירה בפתח תקווה, על שם סבא רבא שלי, ואני חושבת מה הוא היה אומר. הוא היה מיישב סכסוכים, בן אדם ישר, הגון, הגן על פתח תקווה שהייתה מושבה קטנה. ומעניין אותי מה הוא היה אומר, אם הוא היה יודע שהנינה שלו בשנת 2020, תלך הנינה שלו ברחוב הזה, ותהיה בעצם מנותקת מכל המשפחה בגלל סכסוך ירושה, כי הם העדיפו לקחת את הכסף ולנתק קשרים. כי אם אתה לוקח את הכסף, אתה חייב לנתק קשר, כי יש כעס. הבן אדם שרומה כועס. קשה מאוד להיות חברים עם מישהו שמרמה אותך. ויש לי אח ואחות ש... אוי, זה כלב חמוד. איזה כלב מדהים. מקסימה, מקסימה. זהו, זה דברים שמסיחים את דעתי. אני שואלת את עצמי, הייתה פה מושבה קטנה, הוא שמע עליה, הגן עליה, היה מיישב סכסוכים, הוא היה שופט באופן טבעי כזה, לא שופט בבית משפט, אבל אנשים היו באים, מיישב סכסוכים. ואני שואלת את עצמי, מה הוא היה אומר, אילו היה יודע שכל דור ודור יש סכסוכים. בין אבי זיכרונו לברכה ואחיותיו שפשוט השתלטו על הרכוש של ההורים, ובין האחים שלי שעשו בדיוק אותו דבר אבל יותר מכוער, פשוט נכנסו לכספת, ואח אחד מתכחש כאילו שאני ממציאה דברים. וזה הדבר הכי גרוע, שבן אדם גורם לך להרגיש שאתה לא בסדר במקום לקחת אחריות. זה מאוד מאוד כואב לדעת שמשפחה עם כזאת שם, בן אדם שהיה כל כך כל כך ידוע ביישוב בתור אדם הגון ובעל ערכים ציוניים ממעלה ראשונה, יש לו כאלה ילדים, שיש לו כאלה צאצאים, שאחי שנושא את שמו, כן? העז להיכנס לכספת של ההורים ולקחת את כל התכשיטים, כל התכשיטים של אימא שלי, כל הדברים שאם אבא שלי זיכרונו לברכה נתן לה, הוא ואחותי הגדולה בתור אחים גדולים, פשוט לקחו וגזלו, כי הם ידעו שאני רכה ועדינה ולא אתווכח, ואני גם חסרת ביטחון ועסוקה בלגדל ילדים לבד, להיות אימא חד הורית לבד לגמרי בחול, ולא ציפו שאני אחזור, אבל אני חזרתי. ואני שואלת את עצמי, כיצד זה אפשרי? כיצד כזה דבר קורה במשפחה? והמסקנה היחידה שלי היא זאת, שמשהו בחינוך מאוד מאוד לקוי. כי לא כל אחד מסוגל להיכנס לכספת, לרוקן אותה, לאחות קטנה, ופשוט מאוד לא לחשוב על שום דבר חוץ מכסף. כסף זה באמת כוח, אבל זה גם כוח לשחיתות.